עבודת השם, מאמר י"א בספר המאמרים, ההבדל בין ויכוח יעקב עם לבן לבין ויכוח יעקב עם עשיו. אנו רואים בעניין הוויכוח של יעקב ולבן שהוא משונה מהוויכוח של יעקב עם עשיו. אצל יעקב ולבן כתוב, ויען לבן ויאמר אל יעקב, הבנות בנותיי והבנים בניי והצון צוני וכל אשר אתה רואה לי הוא וכל. ואצל יעקב עם עשיו כתוב, ויאמר עשיו, יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. ויש להבין מדוע לבן היה טוען שהכל שלו, ועשיו להפך, שהוא אומר, יהיה לך אשר לך. וכאשר אנחנו באים לפרש את פסוקי התורה, אז פסוקי התורה צריכים להתבהר לאדם על דרך עבודת השם, על הדרך שבו אדם יכול לראות איך הוא יכול לתקן את הבחינה העצמית שלו, כך שהוא יוכל להיות כלי אמיתי ומוכן לקבל את הטבת השם. והאמור זצ"ל תירץ באופן זה. האמור זצ"ל, הכוונה לבעל הסולם. ידוע שיש בחינת אחיזה לקליפות ויש בחינת יניקה לקליפות. אז שתי בחינות, אחיזה ויניקה. ואמר שהאחיזה נקראת שהקליפה אוחזת אותו ואינה נותנת לו לעשות איזה דבר שבקדושה. למשל, כשאדם צריך לקום לפנות בוקר ללכת לבית הכנסת לעסוק בתורה, אז באה הקליפה ואומרת לו, בשביל מה אתה צריך? בשביל מה אתה מצייר את עצמך? הלא אתה עייף וקר בחוץ וכדומה מטענת היצר, שלא כדאי לו לקום לעסוק בעבודה הסוף. והוא משיב לה, האמת זה כמו שאת אומרת, אבל כדאי להתייגע בעולם הזה בכדי לזכות לעולם הבא. אז היצר הרע, את הבחינה שמגיעה אליו, אומרת לו, זה שאתה חושב שיהיה לך עולם הבא תמורת ההגיעה שלך בעולם הזה, זה יכול להיות אם האדם עוסק בתורה ומצוות לשם שמיים. אבל אני יודע, וגם אתה יודע, שכל מה שאתה עושה, הכל הוא שלא לשם שמיים. אם כן, למי אתה עובד? הרי אתה יודע שאתה עובד ליצר הרע. אתה יודע שמה שאתה מחפש זה כבוד, או שהחברים לא יגידו שלא הגעת בזמן, או שתכף תקבל טלפון מאחד החברים, הוא יצפצפו פה ויראו לך את כל השכונה בגלל שלא קמת, או שישברו לך את החלון של הבית ואשתך תצעק עליך ואתה תראה חלש בעיני אנשים, ובגלל זה אתה קם. ואתה קם אם כך רק עבור יצר הרע, רק עבורי, אומר לו יצר הרע. במשל הזה יכולים להבין את דבריו, וזה מה שהקליפה אוחזת אותו ואינה עוסקת לו, אינה נותנת לו לעסוק בתורה ומצוות. במה היא אוחזת אותו? היא אומרת לו, ממילא אתה עובד בשבילי. וזוהי טענת לבן. אומר לי יעקב, אתה רוצה ללכת לארץ ישראל, ארץ כנען, ללכת לרצון של ישר כל, והלא אתה יודע, כפי שאומר לו לבן, הבנות בנותיי, הבנים בניי, הצון צוני
וכל אשר אתה רואה לי, הכל הוא של יצר הרע. אז בשביל מי אתה עובד? הרי אתה יודע שאתה אנוכי בעולם. אתה יודע שאתה הכל עושה בשביל עצמך. אז בשביל מה אתה עושה איזושהי עבודה, כאילו אתה עושה עבודת השם? תעזוב את זה, לא צריך. זה תשאיר לאנשים הגדולים שיעשו עבודת השם. אתה תמשיך לישון, אתה לא צריך להתעורר לעבודת השם, לפחות תהנה מהעולם הזה. זאת טענת לבן. זאת אומרת, אומר לו לבן, שאתה עובד בשבילי ולא עבור השם. אם כן, ממילא אין לך לקוות שיהיה לך עולם הבא. אם כך, למה לך להטריח את עצמך בחינם? אם הכוח הזה הוא מחזיק את האדם, והאדם לא יכול לצאת מהשפעתו ולעשות משהו אחר נגד רצונו. וזוהי טענת לבן. כי חשב שאם הטענה הזאת יהיה לו כוח להתאחז בו ביעקב, ולא תהיה לו, ליעקב, היכולת לעסוק בתורה ומצוות. אבל יעקב אבינו, דהיינו מבחינת יעקב שבאדם, התגברה על האחיזה הזאת, ותכף נראה בהמשך גם איך מתגברים על האחיזה הזאת. ואז באה טענה חדשה. לאחר שהאדם מתגבר על טענת לבן, ואמר, לא נכון, אלא אני כן עוסק לשם שמיים. ואני צריך להאמין, למרות שאני לא רואה, למרות שאני מרגיש אחרת, אני צריך להאמין שאתה נשלחת אליי עם כל הטענות שנראות כצודקות, רק כדי להדיחני מהקדושה. ואני רוצה לעבוד את השם בפשטות. ואין לך שום אחיזה בתורה ומצוות שלי. לכן אני מתגבר עליך, ואני הולך לעסוק בתורה ומצוות, ואין לך שום דריסת רגל אליי בשום פנים ואופן. אתה רוצה לדמות בנפשך או לגרום לי לחשוב שכל מה שאני עושה זה ליצר הרע, וזה אינו נכון. אז הקליפה כמובן מתחכמת ולובשת לבוש אחר וטוענת לנגדו. תראה, אם יש אנשים, עוד אנשים כמוך, כאלה גדולים, שיוכלו להתגבר על יצר הרע, תראה את השפלות של שאר אנשים, כמה הם אנשים נמוכים, כמה הם אנשים קטנים, שאין להם שום כוח התגברות. ואתה, ברוך השם, גבר שבגברים. בטח שלא כדאי לך שתתחבר עמהם. ואז אומר לו, הכל הוא באמת שלך. אתה אדם גדול, ואז האדם נכנס לגאווה. כל התעסקותו בתורה ומצוות נכנסת אל הקליפה הזו של גאווה. אז צריך האדם להתגבר ולומר לה, הקליפה לא נכון. האמת היא שאני לא יותר טוב משאר אנשים. אלא כל מה שעסקתי בתורה ומצוות לא היה לשם שמיים, אלא הכל היה בשבילך, בשביל יצר הרע. אם כך, אני עכשיו במצב כמו שאמרו רבותינו ז"ל, הלומד תורה שלא לשמה מוטב שנתהפכה שלייתו על פניו. אם כך, עכשיו אני יותר גרוע משאר אנשים. תורתי נעשתה לי סם המוות. וזו הייתה טענתו של יעקב באומרו לעשיו, קח את מנחתי. ואני רוצה לעסוק, להתחיל מחדש לעסוק בתורה ומצוות, ועד עכשיו כאילו עדיין לא עשיתי שום דבר לשם שמיים.
מה עונה לו עשיו? ויאמר עשיו, יש לי רב אחי, יש לי הכל. אומר לו יצר הרע, לי אל תיתן כלום, יהיה לך אשר לך. ולא רצה לקבל ממנו. עד אחרי כמה עבודות והגיעה רבה, אז ויקח ממנו, כמו שכתוב, ויפצר בו ויקח. נמצא שכאן היינו לאחר המעשה התהפך העניין. טענת לבן שאמר, בכל אשר אתה רואה לי הוא, דיינו ליצר הרע, הכל שייך לקליפה. טוען כאן יעקב, שיעקב שולח לעשיו הכל בתור מנחה. היינו שהוא אומר בזה שזה רכוש הקליפה. מה שיעקב טען אצל לבן, היינו קודם המעשה כנראה. שיעקב טען שהכל שייך להקדושה ולא לקליפה. זה טען עכשיו, עשיו. כמו שכתוב, ויאמר, יהיה לך אשר לך. משמע שיש כאן שני מצבים. לפני שאתה עושה פעולה, אתה צריך לומר שהכל לשם שמיים. כי יצר הרע בא ואומר לך, אל תעשה פעולה. אחרי שיש לך רכוש, למה הוא אומר לך, סליחה, למה הוא אומר לך, אל תעשה פעולה יצר הרע? לפני שאתה בא לעשות פעולה לשם שמיים? לפני שאתה בא לעשות תורה ומצוות, לעזור לחבר, לקום ללמוד, להתקלל באהבת חברים? למה יצר הרע אומר לך לא לפעול? כי הוא אומר לך, אתה ממילא אנוכי, אתה ממילא בן אדם שחושב רק על עצמו, והרי אתה בינך לבין עצמך יודע מי אתה, ואת מי יש לך לרמות שאתה עושה לשם שמיים. יותר טוב, תהיה כמו כל העולם, אתה לא צריך לקום באמצע הלילה ללמוד, לא צריך לעשות כמו אהבת חברים מיוחדת, תהיה כמו כולם. מה רוב העולם עושה? תעשה גם אתה, לא צריך יותר מזה. ממילא לא ראית שמי שעושה כל כך הרבה מגיע, תדע לך, כל מה שאתה עובד זה לעצמך, אז תעזוב את זה. אתה לא חייב את זה. רוצה להניע אותך מהפעולה. אחרי שכבר התגברת עליו ועשית את הפעולה. ובאמת זכית לאיזושהי התקדמות בעבודת השם. אתה מרגיש שאתה כבר במקום אחר, כי עשית פעולות, למדת, התקדמת, אתה נמצא בתוך מסגרת של אהבת חברים, אתה קם כל לילה ללמוד, בא אליך יצר הרע בטענה אחרת. ואומר לך, איזה יופי, איזה גדול אתה, כמה אתה הרבה יותר חשוב מאחרים. תראה את כולם, מה הם עושים? שום דבר. אחרים קמים לעבוד בזבל, או קמים באמצע היום, לא לומדים קבלה, לא עושים את העבודה האמיתית, ואתה תראה איזה גדול אתה. אפילו שבאתי אליך קודם ורציתי להסיט אותך מהדרך, גם התגברת עליי, תראה כמה רכוש יש לך. אז האדם צריך לומר, הפוך. אחרי הפעולה שהייתה לו כבר, ולכאורה עושה כבר מעשה צדיקות, צריך לומר, זה לא שלי. הכל של הבורא יתברך. ואם כך מה שאני עשיתי מצידי, זה בכלל של יצר הרע. לשם מה אני אומר את זה? אומר האדם לעצמו, כדי שיהיה לי הכוח, מעתה והלאה, כן לעשות. כי אם זה לא שלי, והכל של הבורא יתברך, והכל של יצר הרע, הכל מחוץ לי, אז עכשיו אני צריך עוד פעם לעבוד כדי שיהיה לי איזשהו רכוש עצמי, משהו משלי, כי אני חסר כל. ואז עוד פעם אני אבוא לפעולה החדשה. משהו שכשמגיע אליי כבר האור, אני צריך לדחות אותו. שלב ראשון אומר לי, אתה בכלל לא יכול להשיג שום אור, שום התקרבות. ואחרי שהתקרבתי, ואני כבר מרגיש קרוב למלך, אני צריך להגיד, זה לא שלי, כדי שתהיה לי התאמצות להישאר קרוב אליו.
כי אם אני מרגיש כבר שזה מגיע לי, שזה שלי, אז אני שוב אתחיל לזלזל בדבר. לכן אפילו שהגעתי לאהבה, אני צריך לשמור על היראה המתמדת. אז שתי עבודות עכשיו ברורות לנו. עבודה ראשונה, אחיזה, אומר לי, הכל שלי, עבודה שנייה היא ניקה, אומר לי, תהנה, אתה גדול. שתי המקרים אני מתגבר עליו ואומר לו הפוך. שאלת שאלה, איך יכול להיות שבפעם אחת אדם יאמר שכל כולו עובד לקדושה, ופעם שנייה יגיד שכל כולו עובד לטומאה, שהכל של יצר? איך יכול להיות? מה, אדם משקר את עצמו? ונאמר שאדם יאמר כך, איך הוא יכול לשקר את עצמו? נאמר שהוא רוצה לעבוד ככה נגד הקדושה. איך פעם אחת הוא יאמר, הכל של יצר הרע, ופעם הוא יאמר, מה פתאום, אני מתגבר על יצר הרע. הרי אדם, בפה יכול לכזב, או לומר כך, או לומר אחרת, אבל בהרגשה מה הוא ירגיש? והרי העבודה חייבת להיות בהרגשת הלב. איך הוא ירגיש בלב, פעם אחת כך, או פעם אחת אחרת? מה, הוא ילחץ על כפתור? איפה הכפתור הזה שאני יכול לשנות את ההרגשה רק בלחיצת כפתור? אלא שיש מנגנון מיוחד לעניין הרגשת האדם. שהשכחה מצויה אצל האדם באופן קל מאוד. אתם רואים איך לעתים יש לאדם מצב שהוא ערני לחלוטין? לפעמים. ולפעמים יש לו מצב לאדם שהוא עייף לחלוטין. איך פעם אחת הוא חושב שצריך לישון, פעם אחת הוא חושב שצריך להיות ערני? כי זה זמנים שונים. איך פעם אחת הוא יכול להיות שמח ופעם אחת עצוב? אנחנו רואים שיש מצבים כאלה. אם כך, הרגש הוא לא דבר טוב. הרגש הוא דבר משתנה. איך פעם אחת שולטת את השמש, פעם אחת שולטת את הלבנה. איך פעם היום ופעם הלילה, פעם הקיץ ופעם החורף. אם ככה אנחנו רואים שיש השתנות. עכשיו כל מה שנשאר לנו לעשות, אחרי שהסכמנו לכך, שהרגש הוא דבר גמיש, אנחנו רק צריכים לדעת איך לגרום לו להתגמש לכיוון שאנחנו רוצים. ובכן, רק אם אנחנו מספיק קשים, אז אנחנו יכולים לגרום לרגש להיות גמיש. אבל אם אנחנו גמישים, אז הרגש שלנו יהיה קשוח. מי זה אנחנו ומי זה הרגש? אנחנו זה הרצון, והרגש הוא רק ההתלבשות של האור בכלי. הרצון שלנו צריך להיות ברור למקום אחד. למשל, אם אני למטה אני צריך לקפוץ, אם אני למעלה אני צריך להתכופף. אבל זה ברור שכך. כי אם הרצון שלי הוא תמיד להיות למעלה, אז אם אני למעלה אני תכף ייפול, ואם אני לא אתכופף מצד עצמי אני לא אוכל לקפוץ שוב. ואם אני בריקוד שאני קופץ תמיד למעלה, אז תמיד אני אעשה את הפעולה ההפוכה. אבל למה אני ארצה לעשות את הפעולה ההפוכה? כי יש לי מטרה אחת. ומטרה אחת במצבים משתנים מחייבת אותי לפעולה משתנה כדי להגיע לאותה מטרה. אבל מה עוד פעם אני צריך? אני חייב מטרה אחת למצבים משתנים, כדי שבמצבים המשתנים אני אפעל בצורה שונה לאותה מטרה. לכן אם אני עייף, אבל יש לי מטרה, שאני רוצה להתקרב להשם, אז במצב העייפות, לפני הפעולה, ויצר הרבה ואומר לי, בשביל מה שאתה תקום, אז אני צריך להגיד לו, אני עובד השם. מה זאת אומרת? אני אפסיד את כל העולם כולו בגלל העייפות שלי? הוא אומר לי, לא, אתה לא עושה כלום. ואני צריך להרגיש גאה בדרכי השם. אבל מה יגרום לי להרגשה? זה שאני רוצה להגיע למטרה של דבקות בהשם בכל מחיר.
ואם אני בגאווה, אני מרגיש שאני גדול, אני אגיד, רגע, אני צריך להגיע לדבקות השם, וככה אני מרגיש, מיד אני מרגיש שזה מסיט אותי מהדרך, אני חייב להרגיש שפלות. כי מה מסיט אותי? מה מקרב אותי? לא ההרגשה של אותו רגע. אם רק אני פה לפי אותו הרגשת מעשה של אותו רגע, אז אני באמת לא יכול לשלוט על הדבר. השליטה על גמישות הרצון שלי, על גמישות ההרגשה שלי, סליחה, היא תלויה בחוזק הרצון. ולכן אם יש לי רצון אחד מרכזי חזק, אז בגלל שיש לי מצבים משתנים, אז כל פעם אני אנהג אחרת כדי להגיע לאותו מצב, לאותה מטרה. וזאת הדרך. לכן הדרך היא לחזק את המטרה. וכל דבר שיסיט אותי מהמטרה, אם אני ארגיש שאני נוטה שמאלה, מיד אני אלך ימינה. אני ארגיש שאני נוטה ימינה, מיד אני אלך שמאלה. אבל זה בתנאי שהעיניים תמיד למטרה אחת מאוד ברורה. אבל אם כשאני הולך ימינה אני ארצה לרדת ימינה, וכל המטרה שלי תהיה ימינה, אז אני אמשיך ליפול ימינה. ואם כשאני הולך שמאלה, כל המטרה שלי תהיה שמאלה, אז אני אפול שמאלה. אני לא יכול פתאום לשנות. לא צריך כשאני שמאלה לרצות ימינה. גם כשאני שמאלה אני צריך לרצות למטרה קדימה. לא שמאלה. ואז אני אבוא שמאלה, כי אני רוצה קדימה. וזה צריך לחזק את האדם. יוצא שהקליפה היא בימין ושמאל, והאדם צריך להישאר באמצע, כאשר מושכים אותו שמאלה, ילך ימינה, כאשר מושכים אותו ימינה, קליפת ישמעאל, ילך שמאלה, כל הזמן ממבט קדימה, כמו לוליין על חבל, וכל הזמן יתקדם קדימה, על ידי כך שמאזן את עצמו תמיד. רב, אם דרך השכל אפשר לשלוט על הרגש, אז למה אנחנו לא יכולים להיות כל הזמן בשמחה? דרך השכל אתה לא יכול לשלוט באופן ישיר על הרגש, אתה יכול לשלוט על הרצון. אתה יכול על ידי השכל לגרום לעצמך לרצון, ואם יהיה לך רצון אז יגיע רגש. אלא שהשכל עובד על הרצון לא בפעם אחת, ולא בחוזק אחד. לעתים יש דבר שצריך לבנות, רצון זה דבר שבונים. לעתים לוקח הרבה מאוד זמן לבנות את הרצון. כשהרצון משתלם, נהיה שלם, אז מגיע האור לתוך אותו רצון. לעתים צריך לעשות הרבה פעולות כדי לבנות את הרצון. לפעמים צריך לעשות פעולות מכינות לפעולות הבאות, ולכן צריך גם זמן עד שבונים את הרצון. והאדם צריך להסכים לעבוד ביגיעה כדי לבנות את הרצון שלב אחרי שלב. ואחד מדרכי הקליפה זה לגרום לנו לרצות את הדבר מיד ועכשיו. ולכן האדם צריך לזכור שכמו שלמדנו שמה שמביא את ההרגשה זה ההרהור, אז לא הרהור בבת אחת מביא את ההרגשה, אלא את ההרהור צריך להחזיק הרבה זמן עד שיביא את אותה הרגשה. וכל פעם מחדש צריך להחזיק את ההרהור שיביא את ההרגשה. לא בפעם אחת קורה הדבר, ולא בפעם אחת משתנה האדם, אלא בפעולות הרבה, בזמנים הרבה, בפעולות משתנות לאותו הרהור, ובגוונים של אותו דבר. כי כאשר אדם רוצה לתפוס משהו, הוא צריך לתפוס את הכלל של אותו דבר. ואם אדם לא תופס את הכלל, אז הוא לא תפס את הדבר באמת. וכלל בנוי מהרבה פרטים. יש אדם שבמעט פרטים תופס את הכלל, יש אדם שצריך הרבה פרטים כדי לתפוס את הכלל. ועוד, שלא די לו לפעמים הרבה פרטים, אלא גם פרטים משתנים, כי הכלל בנוי לא מגוון אחד. הוא בנוי מהרבה גוונים, והוא צריך לדעת את כל הגוונים שבונים את אותו כלל. ולזכור, צריכים לתפוס את הכללים, רק הכלל הוא זה שבונה את ההרגשה ולא הפרט האחד. אם אני רוצה להגיע להרגשה דרך פרט אחד, אז אני מגיע להרגשה רק של אותו רגע. אבל אם אני רוצה להגיע להרגשה של הכלל, אני צריך לבנות אווירת נפש. ואווירת נפש צריך לבנות, וזה לוקח לעתים הרבה מאוד פעולות וגם פעולות מגוונות.
לא רק פעולה אחת באותו כיוון. למשל, אתה רוצה לרוב את חברך. לא די רק שתביא לו כוס קפה. צריך לבוא כוס קפה וללמוד איתו ולחוות איתו חוויות ולפעול גם עם אחרים כלפיו ולדבר עליו דיבורים טובים עם אחרים ולעשות שהוא לתת לו לעשות לך טובות וכן הלאה. יש הרבה פעולות משתנות שבונות את היחסים בינך לבינו ולא רק פעולה אחת, אפילו אם תעשה אותה הרבה מאוד פעמים. לכן רצון צריך לבנות בנדבכים ובריבוי. כן, דוד שואל, איך אדם יכול לומר שהוא עובד לשם שמיים אם הוא יודע שהוא אינו עובד לשם שמיים? איך הוא יודע שהוא לא עובד לשם שמיים? אם חז"ל אומרים לו, זה שאתה עושה מצוות ואתה פועל באהבת חברים ואתה קם ללמוד בלילה, ומה שאתה עושה שלא לשמה, זה אלפי מונים, אלפי מונים יותר חשוב ממה שאתה יכול לדמות לך כמה חשוב הלשמה. ואתה אומר, בעזות מצח כזאת, בכזאת חוצפה, אני לא עושה לשם שמיים, אני לא עושה כלום, הכל יצר רע, כשחזל אומרים לך אחרת, מאיפה החוצפה הזאת? אני מרגיש ככה, אז מה? מי אמר שהרגיש שלך צודק? מרמה, חזל פעם אומרים לי ככה, פעם אומרים לי ככה. כן? שבת אומרים לך תוכל, יום ראשון אומרים לך אל תוכל. יום כיפור אומרים לך אל תוכל, יום שבת אומרים לך כן תוכל. מה, פעם אומרים לי ככה, פעם אומרים לי ככה? כן? פעם אומרים לך אסור לקבל את האור, פעם אומרים לך מותר לקבל את האור. מה הפלא? זה תלוי במצבים המשתנים. איך בדברים שקשורים יותר לערעור או למחשבה, שאין בהם כל כך דברים מעשיים, כמו למשל, איך אדם יודע, ובאה אדם מחשבה של קליפה, איך אדם יודע שהוא יתגבר אליה? כי לפעמים כאילו אדם מנסה להתגבר על המחשבה וכאילו תמיד נשארת כזה ברקע. זאת אומרת, איך האדם יכול לדעת שהוא באמת יצליח להתגבר על הקליפה הזאת? איך האדם יודע שהוא הצליח להתגבר על הקליפה? זו השאלה. הוא צריך לבדוק את עצמו במסגרת של זמן רחבה מאוד. צריך לראות שעבירת הנפש שלו השתנתה. אחד הבדיקות החזקות ביותר הוא שהוא רואה שהוא כבר לא מערער על הדברים האלה יותר. שזה כבר לא חשוב לו. וגם אם זה עולה לו, בקל הוא מסיט את זה מראשו. שמה שאכפת לו בחיים, מה שכואב לו, מה שמסיט את נפשו, אלה דברים אחרים לגמרי. זאת אומרת שסדרי העדיפויות הרגשיים והנפשיים שלו השתנו. זה מה שהוא צריך להרגיש בנפשו. וזה לא קורה ביום אחד, זה קורה לאחר זמן. אבל אם אדם מצד אחד רוצה לאחוז את הטומאה, מצד שני גם רוצה לאחוז את הקדושה, רוצה להיות בשתי העולמות, כמו חלק מאלה עם הכיפות המעובררות, אז אין לו ברירה, הוא חייב גם להישאר בתוך אותו עולם של מלא תאוות וגם בתוך עולם של מלא תורה. איך הוא יכול להחזיק את שניהם? אי אפשר. הוא צריך להחליט, גם אם הוא לא מצליח בבת אחת, שאת זה הוא עוזב והוא הולך למקום אחר. גם בעלי תשובה קורא להם הרבה פעמים כאלה דברים, שמצד אחד הם מחזיקים את העולם התאוותני, הגשמי, החיצוני, ומצד שני הם רוצים דרך תורה ועושים מאמצים עצומים, אבל הם לא מצליחים. והם בנפשם כל הזמן חוזרים לאותם תאוות ראשוניות. למה? מכיוון שהם לא באמת שינו עבירת נפש. אחרי שאנשים עושים עבודה רוחנית גדולה, אז התאוות שלהם הופכות להיות אחרות לגמרי. פתאום יש להם תאוות רוחניות שונות לגמרי. אבל זה תלוי איפה אדם משים את עצמו. אז הוא בודק את עצמו על ידי אווירת הנפש, למה הוא מתאווה.
אפשר דרך העבודה של הימין והשמאל גם לחזק את המטרה, או שזה רק בכיוון ההפוך, שעל ידי המטרה יכול לפעול בימין ושמאל? עיקר העבודה היא דרך המטרה. אפשר דרך זה שאתה מחזק את הימין והשמאל, אבל היא עבודה מסוכנת, כי אתה יכול להישאר או בימין או להישאר בשמאל. לכן גם כשאתה עובד על הימין צריך לעבוד על המטרה. העבודה היא דרך קו אמצעי. גם אם עבדת בימין זה אגב קו אמצעי, כי אחרת תעבוד עם ישמעאל במקום עם אברהם. אברהם הוא קו אמצעי של הימין, ויצחק הוא קו אמצעי של השמאל, ויעקב הוא קו אמצעי של האמצע בקטנות, וישראל הוא קו אמצעי של האמצע בגדלות. תמיד אתה עובד, תמיד אתה בתוך עם ישראל, תמיד אתה בתוך קו אמצעי, ותמיד אתה צריך לעבוד דרך קו אמצעי, ואי אפשר אחרת. עבודת השם, אנחנו בהמשך מאמר י' א', על פסוק והיה המחנה הנשאר לפלטה. פירש רש"י וזה לשונו: התקין עצמו לשלושה דברים, לדורון, לתפילה ולמלחמה. זאת אומרת, שני דברים שייכים לעשיו, שהם דורון, דיינו מתייחסים, לא שייכים, אולי מתייחסים. שני דברים מתייחסים לעשיו, שהם דורון ומלחמה, ודבר אחד הוא להשם, היינו התפילה. הנה על דרך העבודה יש לפרש שכל השלושה דברים האלו כוונתם להשם, כוונתו להשם. והוא על דרך שאמר האמור זצ"ל על פסוק הנה מקום איתי וניצבת על הצור, שמשה אמר להשם הראני נא את כבודך. על זה באה התשובה ויאמר השם הנה מקום איתי. פרש שאיתי, האותיות א' ת' י' הוא ראשי תיבות אמונה תפילה יגיע. ואמר בכדי לזכות לכבוד השם צריכים קודם כל להאמין בהשם, ואחר כך צריכים להתפלל להשם שיקרב אותו אליו, ואחר כך צריכים לתת יגיעה להכניע את יצרו שירצה לבטל את עצמו לטובת השם. אז הנה אנחנו רואים פה ג' פעולות. א' צריכה להיות אמונה, שזה באיתי הא' זה בחינת אמונה. ואחרי שיש בחינת אמונה אז יכולה לבוא תפילה, כי אם אני לא מאמין למי אני אתפלל? ואחרי שאני מאמין שיש בורא עולם, אחרי שאני מאמין שיש מי שייתן לי, אז יש לי מי להתפלל, כי אם אין מי שייתן לי אין לי איך להתפלל, ואז יכולה לבוא תפילה שהיא התבטלות. ואחרי שיש התבטלות אז צריכים להסכים לתת את עצמנו לבחינה שאלה אנחנו רוצים להתבטל, שזה כנגד ג' בחינות ראשונות. כתר זה כנגד שיש מי שנותן, שיש את בריח התיכון שדרכו אני יכול לקבל את ההערה, שזה נקרא כתר. וחוכמה זה כנגד התבטלות, שהרצון בטל כנר בפני אבוקה. ובינה זה כנגד הרצון של התחתון לתת את עצמו, לתת את היגיעה ולומר אני גם רוצה להשפיע, אני מוכן לוותר על כל האור שלי ואני מוכן לתת את עצמי לעליון. וזה היגיע.
לאחר ג' פעולות אלו הוא זוכה לכבוד השם. וזו התשובה שהשם נתן למשה על מה שאמר משה לקדוש ברוך הוא, הראני נא את כבודך. והנה על דרך זה יש לפרש מה שפרש רש"י, שהתקין עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. מלחמה היינו מלחמת היצר, שהיצר מצייר לי שאת כל הטוב והעונג והשמחה בעולם אני יכול להשיג דווקא מהשלילה, או ממה שמייצג את השלילה, שהיא הנפרדות, מהגוף שמייצג את הנפרדות. יש לי ציור כזה שמשם אני אקבל את התענוג. לא ציור רק שכלי, אלא ציור הרגשי, שכמובן נובע מהשכל, אבל מאותו מקום שבשכל, שעושה לי את התמונות מהכוח ההדמיה שלי, הוא מדמה לי את התענוג בצורה של דברים גופניים. ועושה את זה גם המוח, כוח המדמה. אז צריך להילחם. תפילה, זה מלחמה. תפילה, שהשם יקרב אותו, בכדי להגיע לשלמותו, למדרגתו, אליה הוא צריך להגיע. לדורון, היינו אמונה. כי מי שנותן אמון במישהו, זו נקרא נתינה. כמו שכתוב אצל אברהם, והאמין בהשם, והחשבה לו לצדקה. פרש רש"י, הקדוש ברוך הוא, חשבה לאברהם לזכות ולצדקה, על מה? על האמונה שהאמין בו. נמצא לפי זה שהכוונה בכל הדברים, דהיינו לדורון, לתפילה ולמלחמה, שאמרנו בתחילה שלכאורה שני דברים הם לעשיו, ודבר אחד הוא להשם, שדורון ומלחמה מתייחסים לעשיו, ורק תפילה מתייחסת להשם. הנה על פי הפירוש הזה, כל ג' הדברים מתייחסים להשם. אז נמצא לפי זה שהכוונה בכל ג' הדברים שהם לדורון, תפילה ולמלחמה, שבאלה ג' הדברים ינצח את עשיו. שגם עשיו זה מבחינה שנמצאת בתוך האדם, דבר העשוי כבר. דהיינו מה שניתן על דרך הטבע בנפש האדם, שהוא הרצון הגופני שלו, הפרטיות שלו. וכל ג' הדברים ענה להם בין אדם למקום, ואין צריכים לומר שרק תפילה הכוונה בין אדם למקום. מה שאין כן דורון ומלחמה, הכוונה לסב, אלא כל פעולה שלך עם חברך, הכל מיוחס להשם יתברך. זה לא אומר שחברך לא קיים, הוא ישות קיימת. אבל הקדוש ברוך הוא מדבר איתך עם הרצון לקבל המיוחד שלך, שהוא אתה, עם הווריאציה הפרטית שלך, בתוך המסגרת של הכלל, זה מיוחס לבורא. אבל הבורא מדבר איתך דרך בני אדם אחרים. מדוע? כי בכל בן אדם יש עצם והתכללות, העצם הוא רק הקיום שלו. אם הוא לא בא במגע עם משהו שמחוץ לו, כדי שיפעיל את נקודת ההתכללות שלו, אז הוא לא ישתכלל. הוא יקבל כמו רק מלכות, רק הערת כלים, יהיה כמו צמח. ברגע שהוא בא במגע עם דברים הקרובים אליו מאוד, אז הוא יהיה כמו בן אדם חי, אבל רק על ההכרח. לא הכרח הקיומי, אלא הכרח החיות. ולאחר מכן, אם הוא רוצה יותר מזה, הוא צריך כבר להשתכלל מעבר לעצמו. זאת אומרת שבהתחלה הוא מקבל רק אור פנימי. ואת כל החיות שהוא מקבל מלמעלה מקבל כאור פנימי, ויש לו אור מקיף. האור מקיף הזה יכול להתבטא בשתי צורות. יכול להתבטא כאיסורים, שכל החיים משהו יש שהוא לא מקבל. ואז האור מקיף הזה הופך אצלו לאיסורים כל הזמן. זה כאשר אין לו אמונה שהוא יקבל את זה. אבל הוא מרגיש שמשהו חסר לו. זה שיש לו רק קיום זה לא מספיק לו. כי הבורא ברא אותנו על חוק ההתכללות.
חוק ההתקללות אומר שכל אחד בנוי גם מחבריו שנמצאים בתוכו. ואם לא יבוא במגע עם חבריו, לא יהיה בו את השכלול. כמה הוא צריך להיות כלול מחבריו, עד שמגיע איתם לאהבה. עם מי? עם כל העולם, עם כל האנושות כולה. ובזה האדם הולך ומתגדל. אותו אור מקיף יכול להתבטא בשני אופנים. אם הוא מאמין שיכול לקבל, אז העבודה שלו לקראת השגת אור מקיף הופכת להיות לא לאיסורים, אלא לסוג של יגיעה בעבודה, מתוך תקווה, מבחינת עקה, שאקבל את האור הזה, ואז זה עבודה ולא איסורים. אבל אם אין לו תקווה לקבל, אין לו אמונה, שיש בורא בעולם שיכול לתת לו, שהוא שואף לאיזושהי מטרה, שואף לאיזו גדלות, אלא רוצה גם לקבל את זה מיד כאור פנימי, אז הוא לא יקבל את זה כאור פנימי. יישאר כאיסורים תמיד. כי הוא לא ידע להעריך מה זה אור מקיף בבחינת תקווה, אלא מבין מצד הרגש הגופני רק מה זה אור פנימי. הנשמה יכולה להתייחס גם לאור מקיף. הגוף לא מבין מה זה אור מקיף. הגוף מבין רק מה זה אור פנימי. כך שהתייחסות גופנית לתקווה היא תמיד דבר נחזב, מכיוון שהגוף לא מבין. אם לא נתנו לי עכשיו, אומרים לי תוכל אחר כך גלידה, אני לא מבין מה זה תוכל אחר כך גלידה. הגוף מבין עכשיו גלידה. או שיש לי טעם של גלידה, או שאין לי טעם של גלידה. ואם אומרים לי אחר כך, רק אם לא, בגלל שלא ייתנו לי מכות עכשיו, בשביל זה אני מוכן אולי לחכות לאחר כך, אבל רק כדי לברוח מהמכות עכשיו. אם אחר כך, אחר כך לא מורגש אצלי ממש מיידי, שאני ממש מקבל מכת חשמל, אם אני לא מקבל את זה, או אני כבר מרגיש את הריר של זה קצת, יש לי בזה עכשיו, כמו שעושים לבעלי חיים, אז אני לא אעשה את הפעולות. אז גם זה בא לי כאינסטינקט. אבל אם אומרים לי, לא רק בזמן מאוחר, אלא במידה אחרת, שאתה לא מצוי בה, בזמן אחר הכוונה, במדרגה אחרת, לא באותו זמן במקום אחר. אז זה בכלל, אי אפשר לחיות את הבחינה הזאת, אלא האדם שיש בו נשמה. אני חושב שהשכלול מחייב אותי לפעול עם הסביבה, שתייצג לי את צד הבורא, שבא לתת לי על צד השכלול. אבל העיקר צריכים, אומר לדעת, מהי בחינת עשיו, שצריכים לתקן אותה. והנה זה ידוע, כי כנגד הקדושה יש לאומת שהיא הקליפה. באופן כללי נקראת הקליפה עשיו. אבל יש הרבה מדרגות בהקליפה. ולכל בחינה יש שם בפני עצמה. כל בחינה של הקליפה. וגם להקדושה יש הרבה בחינות. ולכל בחינה יש שם בפני עצמה. ובאופן כללי נקראת הקדושה בשם ספירות, פרצופים, עולמות וכו'. באופן כללי, הצורה שבקדושה נקראת בעל מנת להשפיע, ותומה, הצורה של התומה נקראת בעל מנת לקבל. שהיא מבחינת אנוכיות, אהבה עצמית, אגואיזם. כשאדם מקיים תורה ומצוות בכדי לקבל תמורת זה, עולם הזה או עולם הבא, שתי בחינות אלו נקראות שלא לשמה. ורק מי שמקיים תורה ומצוות מטעם בגין דיורה ושליט, שפירושו מטעם גדלותו וחשיבותו של השם, זה נקרא לשמה. וזה נקרא בעל מנת להשפיע ולא לקבל שום תמורה עבור עבודתו. וזו נקראת עבודת טהרה, שאתה מתאר את עצמך מהתינור והלכלוך של בחינת הרצון לקבל לעצמך.
יש לי שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה זה כבוד השם? ושאלה שנייה, בדרך כלל, ככה אני זוכר שלמדתי שהתפילה זה בסוף, אחרי שהרבית יגיע, אז הוא מגיע להשתוקקות גדולה, ואז יש לו תפילה אמיתית. כבוד השם זה התגלות גדלות השם לנברא. גדלות השם מתבטאת בכך שהוא משפיע ואנחנו מקבלים. לכן כבוד השם הוא שאתה תהנה מכך שהשם הוא המשפיע. זה נקרא כבוד השם. איפה זה יכול להתבטא? רק בנשמת האדם. ולכן הכבוד של השם הוא בכך שאתה תפעל את נשמתך ותוכל לקבל את ההטבה. זה כבוד השם. אני חושב שכבוד השם זה נשמת אדם. כמו שרוצים לכבד בן אדם, ואומרים תכבד את האדם, נאמר האדם הזה הוא רופא, תכבד אותו, תכבד אותו באותו רופא. איך אני אכבד אותו? אני אביא לידי ביטוי את זה שהוא רופא. אמר, אם יש מישהו חולה, ואני מחר רוצה לכבד אותו, אז אני אגיד רק רגע, תכבדו אותו, יש פה רופא. בואו, תנו לו לטפל, מה אתם כולכם קופצים? או אם יש בן אדם חשוב, אז צריך לכבד אותו על זה שהוא חשוב. למשל, אם הנשמה של האדם חשובה, וגם הגוף חשוב. והגוף רוצה לישון, והנשמה רוצה לשמוע דברי תורה. אז את מי צריך לכבד? נשמה, נכון. את הנשמה. אבל אם הגוף רוצה לקחת את הכבוד לעצמו ורוצה לרמוס מי שצריך לתת לו כבוד, זה כמו אדם רוצה לרמוס את הקדוש ברוך הוא חד ושלום, ואומר הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות בעולם, אבל מה קשה לי, אני לא יכול להיות שמח. מי שלא שמח רומס את כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. לפעמים אין לנו ברירה, אנחנו עושים את זה כדי שאחר כך אנחנו עושים הכנה לקראת גילוי כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אבל חייב להבין באופן מאוד מאוד ברור שמי שעצוב לא מגלה כבוד השם בעולם. מי ששמח מטעם השם מגלה כבוד השם בעולם. שאלה שנייה, אומר עדיאל שהוא למד שרק אחרי הגיעה אפשר שתהיה תפילה, כי אם לא הייתי הגעתי, עד שהגעתי לייאוש מכך שאני יכול לקבל בעצמי, אז על מה אני אתפלל אם אני יכול להשיג לבד? ראיתם פעם בן אדם יושב ליד כוס ואומר, הקדוש ברוך הוא תעשה שהמים יגיעו אליי, הקדוש ברוך הוא תקח את המים, תשתה, אתה לא צריך להתפלל בשביל זה. רק אם אתה ניסית ונאמר, אין לך ידיים, קטעו לך את הידיים, ואתה צמא, לא שתית יומיים, עכשיו אתה רוצה לשתות מים, ואתה לא מצליח, ואתה מנסה ומנסה, ואז יש מה להתפלל להשם יתברך שיקפיץ לך את המים, תעלה הבאר, יעלו המים מעליהם. אז על זה הוא שואל, אז מה אומר לנו פה שיש, שהסדר הוא קודם כל אמונה, אחר כך תפילה ואחר כך הגיע? התשובה היא שזה ככה בא מלמעלה. שהסדר מלמעלה הוא כזה, מלמטה באמת יהיה אחרת. מלמטה יהיה קודם יגיע, אחר כך תפילה, ואחר כך תגיע האמונה. רק צריכה להיות בהתחלה החלטה לאמונה, ואז תהיה יגיע, ואז תגיע תפילה, ואז יבוא דור. ואז תגיע האמונה, כיוון שהאמונה היא דבר חזק מאוד של האדם, אבל הוא לא מרגיש אותו. הוא צריך לעבוד כדי להשיג אותו. ואז הוא יתפלל כדי לקבל אמונה. אז הסדר פה ממעלה למטה, ומה שאתה למטה שאתה שואל, זה ממטה למעלה. נראה עליו בפנים. והעבודה באלמנת להשפיע יכולה להיות רק לפי ערך שהוא מחשיב את מקבל עבודתו.
מי הוא מקבל עבודתו? הבורא יתברך. אז יש לו חומרי דלק. אבל אם דבר קטן צריך לקבל את עבודתו, הוא לא יכול להחשיב אותו. זאת אומרת שכמה שהקדוש ברוך הוא גדול בעיניך, ככה יש לך יותר חומרי דלק להגיע. אז אם בן אדם אומר, אני עייף, אין לי כוח לקום ללמוד. משהו שהקדוש ברוך הוא, אם אתה לומד בשביל הקדוש ברוך הוא, הוא קטן בעיניך. השאל כן אם אין ביכולתו להגדיל את חשיבות מי שהוא עובד בשבילו, אז אין לו כוח לעבודה. כי זה אנו רואים שיש בטבע, שהקטן מתבטל לגבי הגדול. כנר בפני אבוקה. אלא כל העבודה הגדולה היא להגדיל את מקבל העבודה. היינו שיכיר את חשיבותו, ואם אין לו במה להחשיב אותו, בתוך הדעת. כי בתוך הדעת הוא רואה שהוא לא כל כך חשוב. אז העבודה שלנו היא כנל, כמו שאמר האמור זצ"ל, שפרש את הפסוק, הנה מקום איתי. שאלף של איתי רומזת על בחינת אמונה למעלה מאדם. מה שמה? שאדם צריך להגדיל את מקבל עבודתו למעלה מאדם. מקבל עבודתו יכול להיות גם הכלל. למשל, הוא צריך לעבוד בשביל חבריו, או בשביל הקהילה, או בשביל רעיון, איזשהו רעיון אידי. ככל שהרעיון יותר חשוב לו, כך יש לו יותר כוח לעשות הדבר. אבל אם זה רעיון לא כל כך חשוב, אז אין לו כוח להתאמץ בשבילו. יש אנשים שיש להם עקרונות גמישים, עקרונות לא כל כך חזקים. ואז מגיעה מציאות שהוא צריך מאמץ גדול כדי לקיים את העקרונות שלו. אז העיקרון לא כל כך חשוב. אז אם הוא לא כל כך חשוב, למה אני צריך להתאמץ כל כך כדי לקיים אותו? אז משהו משית אותו, אז אני גם מוסד יחד איתו. או כשיש לבן אדם לא רעיון, אלא החלטה. כמה שההחלטה שלו חשובה, כך הוא יקיים אותה. כך הוא יתאמץ כדי לקיים אותה. אבל יש בני אדם שצד האדם שבהם לא חשוב. צד הבהמה שבהם חשוב. אז אם יש לו החלטה של צד האדם שבו, הוא לא מוכן לתת על זה הגיעה גדולה כדי לקיים את זה. אבל אם יש לו החלטה על צד הבהמה שבו, למשל הוא החליט שהוא רוצה להיות רופא, או עורך דין, או איש מחשבים, או משהו אחר, אז הוא מוכן לתת הגיעה גדולה כדי לרכוש ולקנות את הדבר. לפעמים לומד 7, 8, 10 שעות ביום, כדי לקנות את אותו דבר. למה? כי זה, כשזה בא על צד הבהמה, אז יש הרבה כוח, כי יש הרבה הכשבה לצד הבהמה. אבל כשפתאום יש איזשהו החלטה או רעיון שאני רוצה לפעול למען האדם שבי, שהוא דבר רוחני, אז קשה לנו לפעול את הדבר, כי אנחנו לא מספיק מחשיבים אותו. אם כך, מה התפקיד שלנו? להחשיב אותו. ואם אני בכל זאת לא מחשיב אותו, אז יש לי תפקיד למעלה מהדעת להחשיב אותו. למעלה מהדעת להסתכל עליו כאילו הדבר החשוב ביותר, ככה לצייר בדמיוני שהוא הדבר החשוב ביותר. ואם אין לי כוח לעשות הצמדויות, להצמיד אותו לדבר החשוב. ואם אין לי כוח, ואני רוצה להגיד שהוא חשוב לי, אז אני גם אשים עליו שוטר, שאם אני לא יעמוד בו, אז מטעם האיסורים. אבל זה פחות טוב. הטוב ביותר הוא להגדיל את החשיבות של הדבר בעיניי. על דרך הטוב כמה שאפשר, כמה שיותר לתת חיזוקים חיוביים לאותה בחינה שאליה אני רוצה להתכוונן. שכלפי אני רוצה לעבוד, ובוודאי שכלפי הקדוש ברוך הוא צריך לעבוד, ואותו צריך להגדיל, אבל יש גם דברים נוספים בדרך אל הקדוש ברוך הוא, שהם ודאי מקשרים אותי אליו, כמו למשל, לימוד תורה, אהבת חברים, התבטלות, זוגיות טובה, סדר בחיים, וכן הלאה. עבודת השם, מאמר י' א', אנחנו נמצאים בהמשך המאמר. נמצא שעיקר עבודתו של האדם הוא לעבוד למעלה מהדעת. שיחשיב את השם.
כי באופן כללי המצב של כל הנבראים הוא שמרגישים את הקדושה מבחינת שכינתה באפרה. מה זה נקרא שכינתה באפרה? השכינה היא העני המשותף שכוללת כל הנשמות, דיינו הכלל. והכלל הזה נקרא שיש לו טעם של אפר בעינינו, דיינו חוסר חשיבות, וזה נקרא שכינתה באפרה. לא מעניין אותנו העני המשותף, כל אחד מעניין אותו העני העצמי שלו, הפרטי שלו. לכן העני המשותף הוא באפר. לכן מובא בכל הספרים שכל אדם צריך לכוון לפני התעסקותו בתורה ומצוות להקים את השכינה מהאפר, לא כמו שכינתה מהאפרה. כי אין מה לעבוד על כך שהקטן יבטל את עצמו לפני הגדול, כי זהו נטבע בהטבע שקטן מתבטל בפני גדול. לא צריך לומר לעצמו אני צריך לעשות עבודה כדי להתבטל לפני הרב שלי. למה? אם הרב שלך הוא גדול בעיניך, ממילא אתה תתבטל בפניו. מה העבודה שלך? להגדיל אותו בעיניך. אם אנחנו רוצים להתבטל בפני משה רבנו, נגמר עם ישראל היו במדבר, רוצים להתבטל בפני משה רבנו. אם הם רואים את משה רבנו גדול מהם, אין בעיה להתבטל בפניו. לא צריך בשביל זה עבודה. למה? כי זה חוק. כמו שבן אדם קופץ מהחלון ואומר, עכשיו אני עושה עבודה כדי לרדת למטה. לא צריך לעשות עבודה, אתה ממילא תרד למטה. זה חוק, שאת חוק הגרביטציה, ממילא אתה תיפול למטה. רק אתה צריך להביא את עצמך לחוק הזה. אז אם יש גדול בעיניך, אז ודאי אתה תתבטל בפני הגדול. זה כמו שבן אדם אומר, אני צריך לעשות עבודה גדולה כדי לאהוב את חברי. אהבת חברך היא דבר קטן בעיניך. אם אהבת חברך היא דבר גדול בעיניך, ממילא אתה תאהב את חברך. אהבת עצמך הוא הדבר הגדול, ואהבת זולתך זה דבר קטן בעיניך, הוא זול, ולכן אתה לא אוהב את חברך. כי אם כן זה היה דבר גדול בעיניך, משמע שהיית אוהב אותו. ואם אהבת עצמך היה קטן ואהבת חברך היה דבר גדול, ממילא יש חוק שקטן מתבטל בפני גדול, וכן עלה בכל הדברים. יוצא מכך שהעבודה למעלה מהדעת היא זו שאתה תחשיב כגדול את הדבר שאליו אתה רוצה להגיע. איך מחשיבים דבר כגדול? על ידי כך שמתייגים, מפרסמים אותו, מוכנים לשלם עליו, וכשמגיע האור, אומר אני לא רוצה את האור מהגדול. אני צריך לקבל את האור מהגדול, עצם ההתבטלות שלי להביא דבר גדול. לכן אם בן אדם, למשל, משרת אדם גדול מאוד, בא אל המלך, והמלך, הוא בא ונותן, עושה, מביא מתנה, מביא תשורה למלך, והמלך שואל אותו, מה אני אתן לך בשביל זה? מה פתאום? אני לא רוצה שום דבר בשביל זה. זה ששירתי את המלך זה דבר גדול בעיניי. תראו, ילדים מחונכים, כשאבא אומר, ילדים, מי יכול להביא לי כוס מים? כולם קופצים. למה? רוצים לתת לאבא, זה דבר גדול בעיניהם. אבל ילדים לא מחונכים, מה אומרים? למה דווקא אני? מה תיתן לי? מה, אתה רוצה שאני נח תפילין? מה תיתן לי? אני גדול, אתה קטן. אם אני גדול, לא משתלם לי לעשות עכשיו בשבילך. אם אתה רוצה שאני אעשה בשבילך, תגדיל את החשיבות של המעשה הזה, תן לי משהו בשבילי. יגדל החשיבות של המעשה, אני אהיה מוכן לעשות את המעשה. הדת באה ללמד אותנו איך לעבוד את הבורא. זה שונה ממדע. המדע נותן לנו נתונים על הבריאה. אבל יש לך נתון כזה ונתון כזה ונתון כזה. התורה באה להגיד לנו איך אתה צריך לעבוד את הבורא. אז במילים אחרות היא אומרת לנו איך אתה צריך להגדיל את הבורא בעיניך. בעניין של השכינה הקדושה, אם השכינה יש לה טעם של אפר, אז אתה צריך ללמוד איך להגדיל את העני המשותף, את השכינה בעיניך.
תראו כמה זה, כמה זה דבר שנשמע אולי רע, אבל אנחנו פשוט שונאים לאהוב. לא רואים את זה כדבר חשוב. את האור של האהבה אנחנו מאוד מאוד רוצים. למה? כי האור של האהבה נותן לנו תענוג. לכן את האור של האהבה אנחנו רוצים. אבל את האהבה עצמה, את הכלי של האהבה, אנחנו לא מחשבים. אנחנו מחשבים את עצמנו, לא את זולתנו. זולתנו זה נקרא זול בעינינו. לכן אומר אלא כל עבודתו של האדם, היא רק לעבוד שיכיר את גדלותו וחשיבותו של השם. למעשה, על הכל אדם מבין שכדאי לעבוד. האם שמרגיש שחסר לו. חוץ מלעבוד על גדלות וחשיבות הבורא. אין לו את יראת הרוממות. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה זאת אומרת? מה, יש משהו שאין לשמיים? אלא יראת שמיים חייבת לבוא מטעם זה שהקטן רואה את הגדול, הוא צריך לראות אותו גדול בעיניו. זה כמו תלמיד בא לרבו, אומר לו, הרב, תגיד, אתה רוצה שאני אביא לך כוס מים? אתה רוצה? מה יגיד הרב? לא, אני לא רוצה. אתה צריך לרצות. אם אתה לא רוצה, אתה עושה לו טובה שאתה מביא לו, זאת אומרת שאתה הגדול ועשית לו טובה, שיבאת לו מים. יש פה עניין חשוב מאוד שנראה איך אנחנו עובדים כלפי הבורא. לא עובדים כלפיו כדי שהוא ייתן לנו, כי אם אני עובד כלפיו כדי שהוא ייתן לי, זה מסחר. כי הוא לא גדול בעיניי ככה. אבל אם הוא גדול בעיניי, אני בא בלי שום תמורה, לא, אני לא צריך תמורה. עצם עבודתי אותו, זו התמורה. אבל זה איזשהו סוג של תפיסה שנובעת באופן ישיר מזה שהוא גדול בעיניי. כך שאם אני מרגיש שאני רוצה תמורה מהבורא, משמע שאני מרגיש שהבורא הוא קטן. אם הוא בכלל אני מרגיש שהוא קיים, אבל אם אני מרגיש שהוא קיים, אז אני מרגיש שהוא קטן. ולמעשה על כל אדם מבין שכדאי לעבוד. ועל כל דבר הוא רוצה לעבוד חוץ מיראת השם. ואפשר לפרש זה על הפסוק, הצדיק עבד ואין איש שם על לב. הבורא נקרא צדיק, כמו שכתוב, השם הוא הצדיק. אפילו שזה יצא מפי הרשע, פרעה, לטובתו עצמו, עדיין זה אמת, זה כתוב בתורה. והנברא איבד את החשיבות הזה של הבורא בעיניו. ואין איש שם על הלב. אף אחד לא שם על הלב שלו את חשיבות הגדולה והעצומה שהבורא הוא הצדיק, שצריכים לעבוד בכדי להשיג את חשיבותו. הצדיק עבד. וזה הרבה דברים שהם חשובים בינינו שנובעים מזה. ירושלים חרבה, השלמות חרבה, אכפת לי? לא מרגיש שאני קשור למעשים של קדושה, לעניינים של קדושה. אכפת לי מזה או לא אכפת לי? שאני לא מרגיש שעבד למשהו. אין לי גמילות חסדים בתוכי, בנפשי. אני מרגיש שעבד לי משהו או לא? כי בזמן שאדם מרגיש את עצמו קצת בהתרוממות, אז הוא מבין שכדאי לעבוד רק על רוחניות. וצריכים לומר שהטעם הוא משום שמרגיש את חשיבותה של הרוחניות בשיעור שכדאי להתייגע על רוחניות ולא על גשמיות. משום שכאשר חש את הגדלות והדבר הנפלא של הרוחניות, לא בגלל שהיא נותנת לו, בגלל שהיא גדולה מצד עצמה, אז מרגיש שהגשמיות איבדה את ערכה אצלו, והרוחניות נראית גדולה בעיניו, ערכה גדול בעיניו.
לכן הוא מחליט אז. או ההחלטה הזאת מתבצעת בנפשו כמעט באופן אוטומטי. כי הרי גדול, קטן מתבטל בפני גדול. לכן עם ההרגשה הזאת שרוחניות היא דבר כל כך עצום וגדול, במילה הרצון לגשמיות מתבטל בפני הרצון לרוחניות. לכן הוא מחליט שרק על קדושה כדאי להתייגע ולא על גשמיות. נמצא לפי זה שכל העליות והירידות הן לא על האדם אלא על הקדושה. לפעמים, מה הכוונה לקדושה? על מה שהאדם מעריך את הקדושה או לא מעריך את הקדושה. לפי זה העליות שלו. דיינו, לפעמים עולה הערך של הקדושה. זאת אומרת שנעשית אצלו יותר חשובה. ולפעמים יורד השער של הקדושה. ולפעמים יורד השער של הקדושה בשפל המצב שלא כדאי, אין עניין אפילו לחשוב עליה. כמו שערים בבורסה. למשל, בבורסת הסחורות אתה רוצה ללכת לקנות זהב. לפעמים השער שלו יורד, לפעמים השער שלו עולה. כשהשער שלו יורד, לא משלמים עליו הרבה. כשהשער שלו עולה, משלמים עליו הרבה. אותו דבר על הקדושה. איך אתה יכול לדעת אם יש חשיבות גדולה לדבר בעיניך או לא? שאלה, כמה אתה מוכן לשלם על זה? יש בן אדם שמוכן לשלם שעה ביום בשביל הקדושה. זה הערך של הקדושה. שעה ביום, נגיד שעה ביום מרוויחים 50 שקלים, זה הערך של הקדושה בעיניי. אבל אם אני יכול לעבוד ולהרוויח 50 שקלים במקום זה, אז עדיף פה ללכת לעבוד. אם אין לי מה לעשות בבית, טוב, אני לא נשמע קצת קדושה, מה יכול להיות? הרי אני עושה הרבה דברים, נעשה גם את זה. או אומרים לבן אדם, אתה צריך לתת שעות שינה היפות ביותר והנעימות ביותר של הלילה, אותם אתה צריך לתת לרוחניות. הוא אומר, למה? למה כל כך יקר? אפשר קצת פחות. אפשר לשלם פחות. אני לא יכול לשלם כל כך הרבה על דבר, כל כך פחות ערך. אני רוצה לקנות את המוצר הזה שנקרא רוחניות, אבל לשלם על זה כל כך הרבה, לא משתלם לי, אני מצטער, אני יכול ללמוד רק ביום. וכן הלאה. אז כל אחד, כפי שהרוחניות גדולה בעיניו, כך מוכן גם לשלם על זה. ויש אחד שאומר, אני מוכן לתת כל חיי לרוחניות. ולא משנה מה אני צריך לתת, אני נותן מראש צ'ק פתוח שהרוחניות תמלא כמה שהיא רוצה. ואת היא יכולה לקחת את נפשך, תיזהר, שתיקה. כל חיי חיכיתי לרגע הזה, אומר. כמובן שצריך להתעלות למדרגות גבוהות, זה לא עניין של הבל פה. זה לא עניין של אמירה חיצונית, זה עניין של הרגשה פנימית. כמה אתה מוכן לתת מעצמך? והרי הרגשות של האדם הם רגשות משתנים. פעם מרגיש כך ופעם מרגיש אחרת. יש רגעים שבאמת מרגיש שאני מוכן לתת את כל כולי לרוחניות. ויש רגעים שמרגיש שהיא לא כל כך חשובה. ופתאום התעלה החשיבות של הגשמיות בעיניו עד כדי כך שרואה שכל תנובתו באה מהגשמיות. כך לפחות יש לו הרגשה. שהרגשה שלו, כשהגוף הוא זה שנותן לו את כל ההרגשה בחייו, ולא הנשמה. שהוא בספק בכלל אם קיימת נשמה. אז מה עושים אם לא גדול בעיניי? צריך לעבוד כדי להגדיל אותו בעיניי. איך עובדים כדי להגדיל דבר בעינינו? שלושה דברים. מפרגנים, לא? דיינו, עושים עליו פרסומת גדולה בעינינו. משלמים עליו. דיינו, מתייגים בעבור. למעלה מהדעת, בכפייה, עם כוונה שהוא יהיה חשוב בעיניי. וכשבא האור, הוא עלול לבוא, בגלל שאני חשוב. אם אני לא אתחה אותו, אני אחשוב שכל מה שעשיתי זה בשביל שאני אקבל. ואז אני אבטל את כל החוק מלכתחילה. אני חייב להמשיך להיות קשור לכך שהוא גדול בעיניי, ואני לא רוצה את התשלום עבור זה.
כי קטן שמשמש גדול לא רוצה תשלום. עצם השימוש של הגדול הוא הדבר החשוב, לכן כשמגיע הוא צריך לבטל, צריך לא להסכים לקבל אותו. כי עצם השימוש הוא הדבר הגדול בעינינו. אז לפרגן, לשלם, וכשמגיע האור לוותר עליו. אבל אנחנו פוחדים להגיד לבורא בתפילה, קדוש ברוך הוא, אנחנו עובדים. אבל אם אתה רוצה לתת לנו שכר בשביל זה, שהוא באמת לרצון לקבל שלנו, אנחנו מראש מבטרים עליו, אנחנו לא רק מבטרים עליו, אנחנו לא רוצים אותו. איזה פחד, אולי הוא ישמע בקולנו, כי הרי כתוב שומע תפילת כל פה השם, בסוף ישמע בקולנו מה יהיה. זה פחד, בן אדם לא מוכן להגיד את זה לבורא. אפילו שיש לו הרגשה, הקדוש ברוך הוא לא באמת שומע את תפילותיי. אני לא רואה שמשהו קורה. אני אומר, תן לי פרנסה, לא נותן. תן לי בריאות, לא נותן. שנים אני מתפלל לדברים, לא נענה בתפילה. ולמרות זאת, קשה לנו להגיד את זה בפה מלא, בתפילה. למה? כי אולי ישמע השם כל בכי שאני לא רוצה שכר. מה, לא צריך לרצות שכר? לא. מה, כלום? כלום. עצם העבודה שלי. השכר זה ש... אני יכול לעבוד אותך. זה השכר שאני צריך. אז למה לא מבקשים? מפחדים, אולי הוא ישמע. ובעניין שהקטן מתבטא לפני הגדול, מצינו שמובא. כי לאחר שהבורא הגדיל את שמעו של אברהם, כי ראו כולם את גדלותו של אברהם, העניק פרעה לשרי נערה, שקראו לה הגר, שהייתה ביתו של פרעה. כדי שתהיה לשפחה בבית אברהם. גם ששפחה היא מדרגה פחותה מאוד, כי לעבד ולשפחה לא היו אז שום זכויות של אדם. וכמו בהמות נדמו אז. כל מקום נתן את ביתו להיות שפחה לשרי. והיה מפייס אותה ואומר, ביתי, אמנם את בת מלך, אך מוטב לך להיות שפחה בבית אברהם הברוך ולא להיות מטרונה בביתי. עדיף להיות שפחה אצל אברהם ולא מלכה בבית פרעה. כך אמר לה. וההבדל בין אדם, אז למה לא נתן את עצמו לעבד? וההבדל בין אדם שעובד בעבודת הקודש מטעם שכר או מטעם שרוצה לשמש את המלך בגין חשיבותו וגדלותו, או שאם אדם עובד בגשמיות בכדי להשיג שכר גשמי, אנו רואים שאם יש לאדם איזו עיצה שיוכל לקבל שכר ולא יצטרך לעבוד כל כך שעות, בטח שאם יש מי שייתן לו מציאות כזאת, הוא תכף בוחר לו את הדרך הזאת. כי אדם אוהב את המנוחה, הוא מוותר על תענוג המנוחה, כדי שיקבל את שכר אילה זאת. אם הוא מוצא מי שימציא לו אופן, שלא יצטרך לתת יגיעה, זה אצלו דבר מאושר. מה שאין כן אם הוא עובד מטעם חשיבותו של המלך, והתענוג שלו הוא מטעם שיש לו שכייה גדולה בזה שהוא משמש את המלך, לא שייך לומר אז שיש מציאות שלא יעבוד ויהיה לו שכר. כי השכר שלו הוא עבודת המלך. וזה הסימן המובהק בכדי שאדם יראה את האמת. מהי מטרת העבודה שלו? אם מטעם שכר או מטעם גדלות הבורא? צריך להסתכל על מה הוא מהרהר כאשר רוצה לפעול בחייו. כאשר מחליט אלה הן הפעולות או אלה הן המעשים או זו מסגרת חיי. על מה מחליט? האם זה בגלל שכך יהיה לי טוב יותר, או מנסה לחשוב מה יהיה טוב יותר לבורא, כך או כך, מה הוא באמת רוצה ממני. כך אדם בודק עצמו. הרב, אנחנו רואים במצבים של תחילת העבודה שיש התלהבות מאוד גדולה, ואז יש הכשבה מאוד גדולה של העבודה. איזו יגיעה יש במצב הזה? אין כמעט יגיעה. אין יגיעה, מכיוון שבמצב ההתלהבות הראשונית
רואים שיש הרבה כוח לעשות, להפך, רוצים לעשות עוד ועוד. אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא אוהב אותנו, מרחיק מאיתנו את ההחשבה, כדי שנקנה אותה מצד עצמנו. תראה, הוא בר ירח עמו, הוא לא צריך להתאמץ כל כך, כדי שכל כולו יהיה עושה מה שאמו נותנת לו. וכל כולו עם אמו כל הזמן. אבל אחר כך כשנולד ונהיה גדול, לכבד את ההורים זה כבר דבר יותר קשה ולא פשוט. לכבד את הרעיון הראשוני הזה הוא לא דבר פשוט. לכן כל אחד צריך לראות שהשלב הראשון תמיד הוא שלב של התלהבות גדולה. אחר כך כשלוקחים את ההתלהבות, אז האדם נבחן אם הוא עושה את העבודה, להחשיב את הרעיון שהיה לו קודם או לא. כשהוא זונח אותו והוא כבר מתעייף. ההתעייפות בדרך עייף ויגע, למה זה הוא עייף ויגע? כי הוא לא ירא אלוקים. כי אם הוא ירא אלוקים, הוא לא יהיה עייף ויגע. מי שעובד וכל הזמן קשה לו, משהו שהעבודה הזאת מעושה בעיניו. אם אדם קשה לו לעבוד את הבורא, ולא נוח לו, והוא עייף, משמע שהבורא לא מספיק חשוב בעיניו. למשל, אם בן אדם, אריה רודף אחריו, הוא לא אומר, לא, אתה עזוב, אני עייף עכשיו, לא אין לי כוח לברוח. למה אין לו כוח, למה יש לו כוח? כי הוא כל כך אוהב את עצמו, שהרצון שלו לחיים הוא הרבה יותר גדול מהרצון שלו למנוחה באותו רגע. אבל אם אומרים לו לעשות משהו כלפי חברו, וזה לא כל כך חשוב לו כמו מנוחתו עצמו, אז הוא לא רוצה להקדיש את מנוחתו עצמו בשביל לעזור לחברו. אבל אם אני יודע בשכל שזה חשוב לי, אני צריך להביא את עצמי להרגשה שזה חשוב לי. כי אם אני מאמין שזה הדבר החשוב, אז אני צריך להביא את עצמי לאמונתי. אם הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים וגם אהבה, אנחנו תמיד אומרים שאי אפשר שיתנו לנו אותה מלמעלה, אז מה פתאום אנחנו מבקשים בתפילה עירה ואהבה? אנחנו מבקשים רק את האור שלה. אבל את ההסכמה שלנו לעירה צריכה לבוא מעצמנו. כי בסופו של דבר, אין דבר שלא בא מלמעלה, כי אנחנו לא בוראים דבר. רק מגלים אותו בתוך עצמנו. נתנו לנו אותו בתוך עצמנו. כאשר אנחנו מבקשים מלמעלה, זה אומר, אני עשיתי כל מה שאני יכול מבחינתי, ואני בא רק להראות, אני מבחינתי רוצה. כי אם אני לא מבקש, משהו שאני לא רוצה. זה מעין גילוי דעת. הבקשה היא גילוי דעת, אני רוצה. אבל אם אתה רוצה, גם בודקים אותך. כשאתה מבקש, תן לי יראת השם. תן לי באמת לראות אותך כגדול. הוא יכול לתת לך את זה. ואז אתה תצטרך לוותר על דברים שלך. איך מחשיבים משהו בלי שמתוך ההחשבה הזאת אני ארצה לקבל משהו לעצמי? להחשיב כאילו בלי לרצות לקבל משהו לעצמי. ראשית צריך לומר שזה עניין של תהליך. זה לא לחיצה על כפתור והדבר מגיע אליך באופן ישיר. חלק מהתהליך, כפי שאמרנו, תלוי בשלושה שלבים שצריכים לפעול אותם הרבה פעמים. ששלושת השלבים הם לפרגן, לשלם, והשלב השלישי נוגע לתשובה אליך. כשמגיע האור, צריך לוותר עליו. כי אם כשמגיע האור אני מוותר עליו, אז בזה אני מחשיב את זה, שכשאני לא רוצה לעצמי לקבל בשביל זה הדבר. אז לאט לאט, אני מפתח בעצמי את ההרגשה, זה לא בשביל שאני אקבל מזה משהו. אז גם התקווה לקבל נכזבת. אני לא עושה כל הזמן באיזושהי תקווה צדדית, אולי אני אקבל בכל זאת משהו מזה, כדאי לי. אבל זה בתנאי שאני אוותר על האור עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם ועוד פעם, עד שאני אקנה בקביעות את ההרגשה הזאת, אני לא עושה את זה בשביל האור. אז בשלב הראשון של הלפרגן, אז תמיד הפרגון הוא יהיה עם צד של רצון לקבל? לא, מצד גדלות הדבר. השאלה היא, מה הוא ייתן לי? לא, אלא איך הוא גדול בפני עצמו, לפעמים אפילו מצד הכישרון שלו. אבל אם אפשר, לא רק מצד הכישרון, אלא מצד הכללות שלו. כי אם אני אומר למשל על חוכמה שהיא דבר גדול, אז לא רק מה היא תיתן לי. כי אם אני אומר שהיא גדולה בגלל שהיא תיתן לי משהו, אז אני אפול באהבה עצמית. אלא אני יכול לדבר על הגדלות של הדבר מצד עצמו.
מצד הערך שלו, בלי שהוא ייתן לי משהו. אם אין ברירה, אז עובדים מתוך שלא לשמה. עובדים מתוך אהבה שתלויה בדבר. אבל אם אפשר לבנות את האהבה שאינה תלויה בדבר, דהיינו שבגין די הוא רב ושליט, זו העירה האמיתית והנכונה. בגלל שהוא רב ושליט, בלי קשר אליי, גם לא ייתן לי כלום הוא כזה. עושים בעבודה כשלבן אדם מרגיש שקשה לו מאוד לעשות את הדבר הזה? מתקשים. כשקשה, מתקשים. מה עושה חמור כשקשה לו לסחוף את המסע? סוחף את המסע בקושי. מה קורה לבן אדם למשל שיש לו חס ושלום מחלה קשה, והרופא אומר לו שהוא צריך לקחת תרופה. והוא אומר, קשה לי לקחת את התרופה. או למשל, בן אדם קשה לו לרוץ, אבל רודף אחריו אריה. מה יעשה? או שיש אש בבית וקשה לו. קשה לו ללכת. מה היית מציע לבן אדם שיש לו שריפה בבית וקשה לו ללכת? אמר לך, תשמע, מתקשר לך, אמר לך, תשמע, יש לי שריפה בבית, טוב, מה כדאי לי לעשות? מה אתה אומר לו? תברח מהבית. אמר לך, אבל קשה לי. מה לעשות? באמת, קשה לי. אז תיסע, או שתשרף, או שתברח, תתקשה. אותו דבר פה. כשקשה, צריך להתקשות. לפעמים יש הרגשה, אבל שזה יכול להביא אותי למקומות מאוד לא טובים. זאת אומרת, אם אני לא אעשה גדרים מאוד ברורים לעצמי, או שאני עלול לפה למקומות מה ש... ככה אתה מרגיש? כן, זאת אומרת. השאלה היא מה בן אדם עושה. אתה יכול לזרוק את ההרגשה הזאת. אם הוא מעורר לכאורה כל פעם את עצמו לאיזשהו דין על עצמו, אז... למה דין? איפה היא בית הדין? כי ברגע שהוא בודק את עצמו על המעשים שלו, הוא רואה שאף פעם בעצם הוא לא מגיע לכוונה אמיתית לעשות דבר באמת לשם שמיים, אז הוא יכול להגיע לידי איש מוחלט. בוא, אני אשאל את השאלה שלך אחרת, בסדר? אולי שקצת אני אבין אותה יותר אם אני אשאל אותה אחרת. הוא שואל, אם בן אדם צריך לעשות יגיעה כדי לקנות את חשיבות הדבר, והיגיעה כוללת את זה שהוא צריך לשלם בשביל הדבר, אם הוא יאמר לעצמו למשל, אני משלם סכום שהוא יודע שאם הוא ישלם אותו, הוא ירגיש אחר כך כל כך גרוע שניצלו אותו, שזה לא הדבר שהוא צריך לשלם, עד כדי כך שהוא יתרחק עוד יותר מהדבר. והוא מרגיש, גם לא יהיה לי כוח לעמוד בכזה דבר. זה דבר גדול מאוד, זה תשלום גדול מאוד בעיניי, אחר כך אני אסנה את הדבר יותר, בגלל שאני צריך לשלם כל כך הרבה. אם כך, הוא שואל, כמה יגיע לתת כדי להחשיב את הדבר? האם זהו, עכשיו לשבת ללמוד, לא לעזוב את ה... לא, אני לא אוכל, אני לומד. מה, אני משוגע? אני אשב לאכול אוכל גשמי במקום לשבת ללמוד? איך יכול להיות? עד שאני אמות. אני יושב, לא, גם אם אין אוויר, אני לא אנשום. יש אש, אני לא מעניין אותי, אני לומד תורה. לומד תורה. תורה. הקדוש ברוך הוא אמר תלמוד תורה כנגד כולם, זה הדבר החשוב, אני לומד תורה. אש, מים, עשן, לא מעניין אותי כלום. הוא אומר, ככה צריך לעשות? או שבן אדם אחר שואל, אם אני סומך על השם, אני מאמין בהשם, מה יש לי לצאת לעבוד? הרי הקדוש ברוך הוא, אני אגיד לו, הקדוש ברוך הוא, זוש הרעב, הקדוש ברוך הוא, גילי רעב, ישלח לבד, אני צריך לצאת לעבוד. אלא שהיגיעה שלנו נאמרה לנו על ידי חז"ל ועל ידי רבותינו כמה יגיעה צריך לעשות. ההכרח לא יגונה ולא ישובח. מעבר להכרח צריך לתת את כל כולו לעבודת השם. מעבר להכרח. כמה זה ההכרח? כל אחד כמידתו. מי שיזייף, יתפס בזיוף שלו. אין פה שאלה חיצונית, שאלה פנימית.
רק עיקר תחשוב על מה הערעור שלך עובד. מה יהיה טוב להשם ומה יהיה טוב.